אני חושב שהרף שלהם נמוך מדי. אגב, דיברנו רק על גיל האבא. גיל האם יכול להיות... אז יש לי בעצם חסינות, אתה אומר. לגמרי, לגמרי. מעולה. הצטרפה אלינו עכשיו דוקטור אריאלה הפנר, מנהלת המרפאה לטיפול בקיבים ובפצעים קשיי ריפוי, המרכז הרפואי תל אביב. בוקר טוב. אז היום אנחנו מדברים איתך על מחלת אור, שהיא מחלה דלקתית. נכון? מה שמה? הידרדניטיס סופורטיבה, או בקיצור HS. ובעברית לא מצאו לשום, האקדמיה לא שמה את הטלפיים שלה על המחלה הזאת. עדיין לא, okay. האמת שגם השם הידרדניטיס סופורטיבה כרגע בשלבי שינוי, עד שיעלו בדיוק על מהות המחלה, אז צפו לחדשים. מה היא המחלה? איך זה נראה? הידרדניטיס סופורטיבה היא בעצם מחלה דלקתית כרונית, שמה שמאפיין אותה זה הופעה של אבצסים או פורונקלים שאנשים בטח מכירים, במקומות שונים בגוף ובמיוחד בכפלי האור, זאת אומרת בתי שכי, במפסעות, מקומות שאור מתחכך באור מהצד השני. איך זה נגרם? הנה אנחנו רואים פה דוגמה, זו הופעה ספונטנית או שיש איזשהו טריגר שמוביל להתפתחות האבצסים האלה? מה שקורה פה זה בעצם דלקת כרונית של זקיקי השיער. זקיקי השיער בעצם נסתמים, הופכים להיות דלקתיים, נוצר איזשהו אבצס, מוקד כזה של מוגלה שהוא סגור בתוך חלל, ומה סופו של כל בלון? להתפוצץ. ואז הרבה פעמים הנגעים האלה עד שהם מתפוצצים הם מאוד כואבים, וכשהם כבר מתפוצצים הם מפרישים מוגלה. זה מאוד לא נעים, מלווה בריח רע. אני מניחה שגם פצע. הצטלקות לא יפה. הצטלקות גם. כן, בשלבים יותר מתקדמים של המחלה, יכול להיות גם מצב של הצטלקות והשערה של סימנים, נשארים סימנים, אבל בשלבים המוקדמים זה פשוט אבצסים או פורונקולים שבאים והולכים, כואבים מאוד. תראי, חצ'קונים יש לכל ילד וילדה מתבגרים, יותר לילדים. זה לא חצ'קונים, זה... לא, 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 אבל לכן אני אומר, בוא נבדיל בין חצ'קונים רגילים לבין המחלה הזאת, ששם הנגעים הם הרבה יותר גדולים ומשמעותיים. נכון, אז קודם כל, באמת מדובר פה בפורונקולים, באבצסים, בפצעים יותר גדולים ומשמעותיים, מלווים בכאב אז, ובית הנושא של המיקום האופייני. פצעי בגרות בדרך כלל מופיעים בפנים, יכולים להיות קצת על הגב, על הכתפיים, לפעמים קצת בחזה, אבל פה הנגעים מופיעים בכפלים, בתי שכי, מפסעות, לפעמים בין העכוזים, אצל נשים מתחת לציצים. אלה המקומות האופייניים. אבל אין אומר... שם שערות. בכל מקום בגוף יש שערות, למעט כפות ידיים ורגליים. אוקיי, הבנתי. אתם רואים אותם או לא. יש סיכון בין, למשל, גילוח או הסרת שיער, כי אנחנו יודעים שבדיוק האזורים האלה זה אזורים שאנשים מגיל מסוים מתחילות להסיר שיער. בחלק מהמקומות כן, אבל המחלה מופיעה בדרך כלל בגיל צעיר, גיל 15, 16, 17. גילוח או חיכוך מחמיר את המחלה, אבל זה לא הגורם ה... לא משהו שעושה טריגר. כן, הראשון. עשינו הבחנה. מאוס, קודם כל, האם ניתן למנוע בכלל את התפרצות המחלה למי ש... התחילה אצלו. ומי בסיכון גבוה יותר גם אולי. אם היא התחילה אצלו, אז היא כבר התפרצה. כן, נכון. מניעה שנייה. אז בעיקרון, למזלנו, מרבית החולים שייכים לקבוצה שלדרגת חומרה קלה. זאת אומרת, אבצסים שבאים והולכים ללא צלקות, ורק בערך, בקרבע מהמקרים, יש מחלה כבר יותר משמעותית, ששם יש כבר פתחים שמנקזים מוגלה באופן קבוע, ורק 4% בעצם מסיימים עם מחלה קשה שמוליכה להצטלקויות. אוקיי. ומה הטיפול? הטיפול, היות וזו מחלה דלקתית, הטיפול הוא בעצם בתרופות שנוגדות דלקת, וצריך להבין שזו מחלה כרונית. אמנם היא מתבטאת בהתפרצויות, והיא לא תמיד מטרידה כל הזמן, אבל צריך טיפול מתמיד, החזקתי, כדי להביא לשקט תעשייתי, כדי שאנשים ירגישו טוב. אז בצורות הקולות, קלות, בדרך כלל אנחנו נותנים, מטפלים באנטיביוטיקה, ואנחנו בוחרים אנטיביוטיקות שיודעות לדכא דלקת. יש אנטיביוטיקות שיש להן גם תכונה מעבר לזה שהן הורגות חיידקים. אני חוזרת ומזכירה, זה לא מחלה זיהומית, זה לא מחלה מדבקת, אבל יש אנטיביוטיקות שיש להן תכונה נוספת של הפחתת דלקת, וזה מה שמספיק, כמו קבוצות הטטרציקלינים או מינוציקלין, רספרים, הסולפה. תמיד כדאי גם להקפיד על תזונה מאוזנת שכוללת הרבה מאוד פירות וירקות ותבלינים, כי גם אם לא מוכח באופן חד משמעי שהם מורידים דלקת, הם תומכים בטיפול תרופתי. בכל אופן, ובצורות הקשות יותר, אנחנו נותנים תרופות שמוגדרות כתרופות אנטי-דלקתיות. תודה רבה לך, דוקטור הפנר, ועד כאן הפעם. תודה רבה לכל האורחים שלנו שהגיעו אלינו היום. ואתם מוזמנים להיכנס לאתר הפייסבוק שלנו, בוקר בריאות, לסמן לנו לייק. לשאול גם שאלות, אנחנו עונים על שאלות. אנחנו עונים על שאלות, כן. אם אנחנו יודעים את התשובות, כמובן. אנחנו יודעים את התשובות, סתם. ואנחנו נתראה מחר בשעה 11 בדיוק. עד אז, יום מעולה. ובריא.
החזית בחסות. בשבילו חתולים